כנסו כולה. חבר'ה, מה היה אתמול? נגמר, נחרב. מאחורינו, עשינו, שילמנו, לא משנה מה. דף חדש, פותחים היום דף חדש. מה זה אומר דף חדש? ואני רוצה מלחמה. לא כמו אתמול, חצי קבוצה נותנת נשמה, חצי עושה טובה, אין לה כוח, אין לה אוויר. פה, אנרגיה, יש מזג האוויר טוב, חימום טוב היה. יש לנו פה רצון, אני רואה, יש פה רעד בעיניים, פה חילוף. יבוא, יתאמץ, ירוץ, יעביר, יעשה טעות, יבוא, יתקן את הטעות שלו, יתאמץ אפילו לתקן. עצם העובדה שהוא מנסה לתקן את זה, זה עושה לי את זה. זה לא עצם העובדה, הוא איבד שחקן, אבל אם הוא עומד, אז הוא לא עושה לי כלום. הוא איבד, הוא יאבד, כל אחד מאבד כדור. אבל עצם העובדה, זה הגדולה, זה לחזור, לתקן את זה. הבנתם? כל חילוף, לבוא, אגרסיבי, למה שחי, תהנו, הופה, תהנו, תצמחו. כל אחרי כל חילופים ושיגו, תהנו, תקבלים כל הקהל. 1, 2, 3, 4. הבנתם? ידיים, ואני רוצה נתיבות ניצחון, אנחנו... לא נתגייס לקבל גולים, לא נתגייס. נתיבות ניצחון? נתיבות! ניצחון! הרבה זמן.